אז מה קורה אנשים? כאן פריזי לוק, ובעוד זרון חדש לערוץ. אז את האמת שמלא זמן לא העליתי, ובסרטון של היום אנחנו עומדים לראות איך להתקין לאיטמטיקה, שזה בעצם הולוגרמה, למיינקראפט טילנצ'ר, מיינקראפט פרוץ, ב10 דקות. אז יאללה, בואו נתחיל. אז שלב ראשון צריך ללחוץ על הדבר הזה, על TL מוד, וכאן לכתוב FPS. לכתוב כאן בעצם FPS, ואם תראו ריבועים כאלה, סגולים כאלה, תלחצו על זה, תיכנסו לאופציה הזאתי, ואז תרדו למטה ותחפשו את הגרסה שאתם משחקים בה. נניח למשל אני משחק בגרסה 1.19, אז אני בעצם יורד עד שאני רואה כאן 1.19. ברגע שאני כבר התקנתי את זה, אז יש לי איזה X, ואני לוחץ על ה-X, ואז מחכה ולוחץ על ה-Download, ואז זה כאן, FPS ופבריק. שלב הבא מאוד מאוד פשוט, גם כן לוחצים על, לא זה, לוחצים על מוד. חשוב לי למחוק את ה-FPS שכתבתם בהתחלה, ואז לכתוב לאיטמטיקה. בואו נראה, אני זוכר כותבים. הנה, לאיטמטיקה. אני אופיע לכם הדבר הזה, תלחצו על זה. זה מה שאמור להופיע לכם. שוב, תלחצו על זה ותחפשו את הגרסה שאתם משחקים בה. אני משחק ב-1.19 כמובן, ואני מוריד. לאחר מכן, למחוק את האיטמטיקה, את מה שכתבתם, ואז לכתוב מליליב. לא רגע, מליליב. זה אמור לראות ממש ככה, גם אין עוד נראה לי סוגים של זה. שוב, לוחצים על זה, מחפשים את הגרסה שאתם בעצם משחקים בה. אני אשחק ב-1.19, מתקינים את זה, ואז פשוט לוחצים Enter Game, אז נתאר במשחק. טוב, אז אמור להיפתח לכם דבר כזה. אנחנו נתחיל מסינגל פלייר, נעשה Create World, ניצור עולם חדש בעצם. בהתחלה שתקים זה יכול לקחת לכם טיפה זמן. בואו נשים אותנו על Creative, ובואו נעשה עולם שטוח. בואו ניצור את העולם. בעצם דבר שאני רוצה להגיד לכם, המוד של ה-FPS פשוט יגרום למיינקראפט להיות יותר חלק. למשל אני חושב לדברים שאני שובר בלוקים, אז זה נראה פשוט שובר כאילו בייסיקלי, כאילו בלי פיקסלים כאלה שבדרך כלל יש. אבל זה לא מעניין. בסדר יהיה כתוב את האיטמטיקה, את ה-FPS, עשינו ב-81, זה ממש באמת מוסיף הרבה. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לאיטמטיקה עצמה, איך בעצם משתמשים בה. מה שצריך לעשות זה לקחת מקל, ואז יקפוץ לנו בצד שתחזיקו אותו מספרים כאלה, אוקיי? זה באמת פשוט וקל. אתם יכולים לעשות ככה, אתם יכולים להעתיק מבנים ואז לבנות אותם עם ההולוגרמה, ואתם יכולים להוריד מבנים מאתר. נניח עכשיו אני רוצה להעתיק איזה מבנה, אוקיי? בואו ניקח כאן, בואו נבנה איזה קובייה כזאתי. נעשה את זה ככה, נעשה אפילו עוד קומה שיהיה מעניין. אתם צריכים ללכת, אתם צריכים, שכאן כתוב לכם 1/9, איך עושים את זה? לוחצים קונטרול ארוך לוחצים את קונטרול, אז עם הגלגלת של העכבר אתם מזיזים, ואתם רואים, זה מעביר לי את האפשרויות. אני רוצה כרגע 1/9. עכשיו אנחנו צריכים לסמן את פינה אחת במקש, איזה מקש זה? ימני? לא, מקש שמאלי, נכון? כן, מקש שמאלי. ואת הפינה השנייה, פינה אחת במקש שמאלי ופינה שנייה במקש ימני. שימו לב, זה העתיק לנו את זה. בעצם צריך ללכת לפינה אחת, אז לפינה הנגדית לגובה, כן? זה מאוד מאוד פשוט. ואז לוחצים על האות M במקלדת, לוחצים על Area Editor, נראה לי ככה קוראים לזה. כאן אתם בוחרים את השם, בואו נקרא לזה, גם אפשר בעברית, זה ממש ממש יפה. לוחצים על Set, זה יעשה לכם ככה, ואז Save Schematic.
אוקיי? אז פה סעיף סכמטיק, ויש לנו כאן את זה. עכשיו אנחנו רוצים להעלים את זה, פשוט מאוד, לוחצים על M ו-P ביחד. לא, רגע. M ו-P. לא, רגע, שנייה. פשוט צריך ללחוץ את זה כמה פעמים עם המקש שמאלי או ימני, לא זוכר בדיוק. אז פשוט יעלים את זה. עכשיו אני רוצה לבנות את זה. איך אני עושה? קל. לוחצים על M, load schematic, ויש לי כאן את ה-H שאמרתי מקודם. אני לוחץ על זה, ואז כאן למטה, load schematic. יוצא מזה, ובום, יש לנו את זה כאן. עכשיו אפשר כמובן לבנות את זה בשיטה הפשוטה והרגילה, אבל אם אנחנו הולכים לבנות בלוק, כי נניח אתם עושים משהו ממש גדול, זה קל. אתם פשוט צריכים להיות בקריאיטיב, כן? ללחוץ על M, ואז על configuration menu, נראה לי, כן? ואז על זה. אתם לוחצים, כן? ואז צריך להגיע ל-execute operation, אוקיי? אנחנו לוחצים על זה, ואז אתם פשוט צריכים לבחור כפתור שאתם לא משתמשים בו. ואז פשוט ללחוץ עליו במקלדת. נניח אני עושה shift, אז אני לוחץ על זה, ואז לוחץ על הכפתור shift, אבל shift שמאלי, כי shift ימני, כי בשיפט שמאלי אני תמיד משתמש. אז shift ימני, לחצתי ורואים right shift, ואז אני יוצא מזה, לוחץ על escape, ואז אני צריך להגיע עם המקל, כמו שאמרנו עם הקונטרול, למוד 5 מתוך 9. מוד 5 מתוך 9, ובום, בנה לנו את זה. אבל אחרי שלחצתי על שיפט ימני, וזה בנה לי את זה. כמו שהגדרנו. אבל עכשיו יש לנו עדיין את הקווים האלה המעצבנים. איך אני מוריד אותם? קל. לוחץ על M ו-P, ואז רואים שהי, כי הוא דולק, אפילו עושים עליו אוף. זהו, קל. ממש קל. לא? וכן. זה באמת ממש מגניב לפי דעתי. אפשר לתקן ממש מבנים מגניבים. בהמשך גם יהיה סרטון הסברה איך מורידים מבנים לאתמטיקה. איך מורידים סכמטיקס. כן, יכולים להמתיק איזה בתים של וילג'רים, דברים ממש גדולים, וזה באמת אחד המגניבים. אתם יכולים להשתמש את זה בשרתים, נניח בשרתי קריאיטיב, אתם יכולים להשתמש בזה, זה ממש מגניב. כן. שכחתי להראות לכם את זה. לפעמים פשוט יופיע כזה בלוק, אתם רואים שמופיע שם בלוק סגול. אל תייחסו לזה, זה סתם משהו לפעמים. וזה יכול להיות פשוט לפעמים משהו שסימנתם, פשוט זה לא אף, כן? אבל אפשר גם יהיה סרטון הסברה נראה לי יותר מדויק מזה. ויאללה חברים, יאללה ביי.